סיפרה לי אישה מבוגרת שעלתה ממרוקו. היא סיפרה שהיא התחתנה במרוקו כשהייתה בגיל 14. ואומרת, כשהייתי הולכת למקווה, הייתי רוצה רק את חמותי. אפשר להגיע לזה, שכלה וחמותה יהיו אוהבות בלב הנפש. והיא אומרת, כשהייתי הולכת למקווה, הייתי לוקחת בתיק כל מה שצריך. מגבת גדולה, כל הפרטים, והייתה לוקחת גם גרזן. כשאמרה גרזן, זה קצת מלחיץ. איומים, מה קורה שם? אבל היא אומרת שהיא גרה באזור שבחורף הנהר היה קופה. קרח. והיו שתיהן לפי תור שוברות את הקרח, והיא הייתה יורדת לטבול במים הקפואים, כשחמותה משגיחה עליה שהיא לא תברח לה שם מתחת הקרח, איפה היא תמצא אותה אחר כך? היא אומרת, כך אנחנו היינו טובלות. והיום נשים מתפנקות, עושים להם ספא, עושים להם, היום במקוואות, יש להם כל התנאים שבעולם. אבל האמת שברוך השם רואים היום תנועה אדירה של נשים, אפילו כאלה לא שומרות שבת, אבל מקווה מקפידות. כשאישה טובלת, זה כמו שהיא יצאה מחוץ לאטמוספירה, טבלה במי גן עדן העליון וחזרה הביתה. לא פחות. יש נשים עם רגישות רוחנית שיכולות להעיד שהן מרגישות שקרה להם משהו שם. כמו אור פנימי לאחר טבילה. גם בצילומי הילה רואים שמצלמים אישה לאחר טבילה, צבע ההילה שלה משתנה. זה אומר שהיא קיבלה במקווה אנרגיות שאמבטיה של בית לעולם לא תיתן את מה שהמקווה יכול לתת. כמה באמת חשוב העניין הזה. וכאן לימדו אותנו חז"ל, אנשים מחפשים היום סגולות לילדים, נשוי כמה שנים, עדיין אין ילדים. מה הסגולה? להתחזק בטהרת המשפחה. תן חלק לשבעה, אתה תיתן לקדוש ברוך הוא חלק לשבעת ימים של נידה, וגם לשמונה, אחר כך אתה תראה שהגעת לשמונת ימי מילה, זו הסגולה הכי טובה שהאדם יזכה להיפקד בילדים.